מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא סבבה, מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא סבבה. הלכתי קילומטרים לא שאלתי למה 36 חודשים נתתי להם שמה בסדר עבר, אני לא עושה דרמה רוצה לספר כל העיר הזו נמה אני חלמתי חלום ואני מחפש את הפשע שבו אני המלצה ואף אחד לא השאיר לי קשר עובד של הבריכה אבל אין במים ערום על הבמה וכולם פתחים לי את העיניים כשרוצים אומרים לי יאללה בוא שזה מגיע לכסף פתאום הבוס לא פה אף אחד לא ייתן לך מסגרת ביטוח עד שהכסף לא ביד שום דבר לא בטוח כל כך הרבה התמכרויות שבא לי להקיא קפה שחור סיגר דבלי סקס for free מי אני מה אני מה אני רוצה להיות נשק את היד וזורק את הקוביות חותך את החיים בלי לעודד מסתיר סימנים שהולך להתמודד רציתי צמחוני בסוף טורף בשר הבטחתי לעצמי לא לוותר על שום דבר חשבתי איזה פריז כבר יסדר לי את הקופסה מוצא עוד תירוץ זה נשאר על הקופסה וחבק שעון ל9 גם ב9:40 חרשים בפגישה ומאשים את הפקקים חולה על כדורגל אבל לא רואה משחק הולך הורים בשיניים ואני דוחף מבט רוצה להיות שמח אבל ירזין עצמי הראש שלי קרח וזה נושא קרוב רציתי ללמוד 5 שפות לפחות בסוף אני לומד לעשות לי הנחות בילויים תענוגות בחורות לא חסר עצם חסרה לי אחת ומה